עכשיו זהו עותמן, הנה אנחנו יכולים לראות עכשיו את דוטרה מנסה לבעוט, אבל הכדור שלו גבוה מעל השער. ועד המדעי עכשיו עם הביתה, כמעט שהוא מכניע את אדרי. יש נבדל, הנבדל הוא כנראה נשאר רק לשחקן שנגח את הכדור פנימה. קשירה מתערב שם. עכשיו ההזדמנות, והנה הביתה! זה ליד השער, יכול לרוץ כמו שצריך. בינתיים שטרחמן מצליח לעבור, עכשיו ביתה שלו מרחוק, בידיים של ניגמטולי. לא מדויק, בוקולי לא יכול להשתלט. גם נטויה לא, עכשיו הביתה של שטרחמן! הנה, ראינו איום רציני ראשון, שטרחמן. כל מה עכשיו לכיוונו של רפאלוב, מנסה ללכת שם באחד על אחד, אבל הכדור שלו לכיוון של כל מה לא מדויק. הנה אווירה עכשיו שסוחט עותמן, בדיוק אתה מדבר עליו, על השדרוג הגדול שהוא עשה. סוחט אווירה. תוסיף עכשיו את מהיציעים 17-18, עוד כ-4,800 כרטיסים. רגע, בואי נראה את הביתה הזו של רפאלוב בעמוד! הנה הביתה של עותמן, אבל זה בידיים של ניגמטולין. הנה, גם עלי עותמן מסכן את השער, אבל ראינו את הטיל הזה ששלח רפאלוב לעמוד. נראה עכשיו את יניב לוזון. הדור שלו לא כל כך מדויק, ועלי עותמן קורא את זה לא רע. עכשיו העימות הפיזי הזה עם צ'אם, שנופל לדשא. מחזיק עכשיו את הכתף. שחקן חזק, עלי עותמן, חייבים לומר. בינתיים לוזון מנסה להכניס שם את ג'ידה. מהאגף עכשיו כדור טוב של ג'ידה, וזה בפנים. תומר חמד מצליח לנצל את כדור הרוחב החד הזה של ג'ידה. זה ברשת. הנה בוקולי, פועט, ושוב ניגמטולין עודף, לא לוקח סיכונים, אבל כמו שאתם רואים, ניגמטולין עומד בעוד מבחן ועוד מבחן. שימו לב להתקפה המסוכנת הזאת עכשיו, כדור לתוך הרחבה של אדרי, זה כמעט ברשת, יש שריקה לפנדל. היציאה הזו של אדרי, הוא מכשיל שם. חמד, לפנים. 2-0 למכבי הכי נצרת במשחק הזה. ניסיון עכשיו להיכנס פנימה, ארבטמן נהדף. יש שם שריקה לעבירה על ארבטמן. פנדל בזכות מכבי חיפה. הנה הזדמנות עכשיו של חיפה. זגורי, פנימה. השתיים אחת עכשיו לזכותה של מכבי נצרת אחי נצרת. ביתה חזקה בידיים של אדרי. רזי מנסה לפרוט שם על הקו, בינתיים הוא מסתדר לא רע. מצליח לעבור, הרמה טובה שלו. גולסה מוריד, ביתה, והביתה של זגורי בידיים של גילי אופק. והנה שריקת הסיום. זהו זה, סיום המשחק, 2-1 לזכותה של מכבי חיפה, צמד של תומר חמד. אלי מחפוד.